העמדה הבסיסית של הביצ'יים, עם רגל אחת ו-45 מעלות הצידה, הרגל השנייה ישר לפנים, שקצות האצבעות ישר לפנים, ושומרים על הרוחב של הכתפיים בין שתי הרגליים. התנועה הבסיסית היא תנועה של העברת משקל, לפנים ולאחורה. כשאנחנו רוצים להתחיל את ההליכה, מתחילים את התנועה אחורה והצידה מהאגן. משתדלים לשמור על גובה האחים של התנועה. מניחים את העקב. קצות האצבעות ישר לפנים. והאגן מתיישר בסוף התנועה. ושוב, אחורה. הצידה. האגן פונה ב-45 מעלות, ולקראת סוף התנועה, האגן מתיישר. אם רוצים לחזק את המבנה של הגוף, מחבקים את הבלון, הדגש בהליכה הוא לתנועה של האגן הצידה. והאגן מתיישר לפנים. כשרוצים להסתובב, הרגל הקדמית פונה ב-90 מעלות פנימה, המשקל עובר אל הרגל האחורית, מרימים את העקב של הרגל השנייה, שולחים את העקב הצידה ומעט אחורה, מעברים את המשקל ומתיישרים. ושוב, אחורה, 90 מעלות פנימה, מרימים את העקב, שולחים ומתקנים את הזווית של הרגליים.